עם ישראל מתחיל את ההגדה של פסח בממרה הידועה אלך מעניה דאכלו אבטנה בארה דמצרים. זה בארמית הפירוש, זה לחם העוני שאכלו אבותינו כשהיו בזמן גלות מצרים. כתוב על זה הרבה מאוד פירושים. בגמרא כתוב שני פירושים מה הכוונה לחם העוני. לחם העוני, פירוש ראשון כפשוטו, לחם שעניים אוכלים. כי דרכם של עניים היו נוהגים לאכול את הלחם כמצה. פירוש שני, אומרת הגמרא, לחם שעונים עליו הרבה דברים. מה הכוונה עונים עליו הרבה דברים? משבחים את הקדוש ברוך הוא ומספרים את הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. זה נקרא לחם שעונים עליו, שעל המצה, כשיש מצה לפנינו, אנחנו מספרים את כל ההגדה, כאשר כל ההגדה זה שבח והודעה. עם ישראל אומר תודה לקדוש ברוך הוא שיוציא אותנו מגלות מצרים ונתן לנו את התורה ובחר בנו מכל העמים לגלות את תורתו ואמונתו בעולם. אומר אחד הצדיקים הבני שכר, אומר, מה הקשר בין שני הפירושים? מצד אחד כתוב לחם עוני, לחם שעניים אוכלים. פירוש שני זה לחם שמשבחים את הקדוש ברוך הוא, שונים עליו הרבה דברים שמשבחים את הקדוש ברוך הוא. שואל הבני שכר, מה הקשר בין שני הפירושים האלה שחכמנו זיכרונם לברכה כותבים בגמרא? אומר הבני שכר שיש פה רמז גדול מאוד. לחם עוני, כאשר אדם מסתפק במועט בעולם הזה, מזה מתעורר בתוך הלב של האדם להודות לקדוש ברוך הוא. הטענות, המתמרמרות, העצבות שעוברת עלינו, זה כשאנחנו מאוד רוצים את העולם הזה. ככל שאנחנו יותר רוצים את העולם הזה, כך אנחנו בעצם מגבירים בתוכנו התמרמרות, את ההתמרמרות, את ההרגשות הלא נעימות. אבל כשאדם מסתפק במועט בעולם הזה, במה שצריך, לא צריך לסבול, לא צריך יותר מדי לקחת מהגשמיות והחומריות של העולם הזה. כאשר לאדם יש את מידת ההסתפקות, על ידי זה מתעורר בלב האדם להודות ולשבח לקדוש ברוך הוא, ואדם יכול לראות את כל הניסים והנפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו.